כשאשתי הדפיסה לי את הכותרת, ביקשתי שתדפיס לי נקודות, לא כדי לדעת מה להגיד, כדי לדעת מה לא להגיד. כי זה בדרך כלל חשוב לכנסים. אז היא הדפיסה פסיכותרפיה אמתית, וקראתי לזה פסיכותרפיה, מטרפה. אני לא יודע, יכול להיות, אני מקווה שזה לא יצא כך. אני קצת מתקשה, אני מודה, ואני אמרתי את זה גם למארגנים, להתייחס. לא, לא, אני לא עושה יותר מזה, זהו, זהו. לא, לא יודע, או כן, לא. אני לא אקרובט של מיקרופונים. אמרתי שיש לי קושי להתייחס לתושבה פסיכולוגית. זאת אומרת, תורה שבעל פה פסיכולוגית, אם אין דבר כתוב, אז זה הכל באוויר, הכל רוחני. אני אגיד מיד, נקודת המוצא שלי, בשביל זה כתבתי ספרים, כדי שאני לא אצטרך להגיד כל פעם, אמרתי, לא אמרתי, תסתכלו, אני לא יודע, שכחתי מה שאמרתי. יצאתי מנקודת מוצא שהתנהגות כלשהי, כל התנהגות מקורה בהשפעה של ספרות קנונית, שאני לא יודע אם אתם מכירים את הביטוי הזה, של התרבות או הדת או החברה לה היא אמורה לפעול. במילים אחרות, אי אפשר לבוא לבחור מקליפורניה שגדל על ברכי הפסיכולוגיה של הבלי, בלי ככה, בלי ככה, אני מרגיש ככה כאן ועכשיו, אי אפשר לבוא להגיד לו, אתה יודע, מימוש עצמי הכי טוב זה התנהגות שהידית. תתאבד ותגיע ולמעלה לשמיים, ואני חושב שזה שיגיד את זה, הוא סופו יכול להיות שהידי, קורבן שהידי. אז כך שזה מאוד חייב להיות מותאם לתרבות עצמה. ומכיוון, אם זה יהיה ככה, השומעים יותר טוב, אני... למרות שהייתי 20 שנה בכל ישראל, אני כבר לא עם הקול הצלול פועל באותה יעילות. ובכן, כדי להקל, כדי להתייחס לספרות קנונית של היהדות, שמשפיעה על 99% כמעט מהעולם, לספרות התנכית, תלמודית, אז עשיתי הבחנה שאני מקווה שהיא לא, בספר הזה היא מופיעה כבר פעם שנייה, בין לימוד דיאגנוסטי של טקסטים ובין לימוד פרוגנוסטי. לימוד דיאגנוסטי בעיניי זה, אני שואל את זה מעולם הרפואה, זה שאתה בא ואומר, זה מה שיש בטקסט, זה, לזה התכוון המשורר. לי זה פחות חשוב, אבל אני חושב שזה חשוב לעצמו שתהיה גם ספרות בסיסית שאומרת, כך חקרו את הטקסטים הדתיים, במובן זה קנונים, וחיפשתי משהו שונה. הגעתי לספרות, לשיטה החסידית. השיטה החסידית היא פרוגנוסטית במובן זה שברפואה אדם לא יכול להסתפק בזה שאומר, הנה בדקתי אותך, יש לך חור בתחול, יש לך, אני יודע, מעיים מוגדלים, גלך הביתה. זה הדיאגנוזה שלך. לא. הרופא הוא מחויב לפרוגנוסטיקה. הוא צריך לחקור ולבדוק ולמצוא ולנסות, לעשות ניסויים כדי לראות מה, איזה תועלת, איזה הוא יכול להביא לאדם עצמו, לאדם הזה שהוא, את הדיאגנוזה שלו הרגע הוא נתן לו. מצאתי שהחסידות כעיקרון, הבשטיאנית בעיקר, הייתה גם חסידות של המאה העשירית כבר,
היא פרוגנוסטית. אבל שם טוב הופיע על במת ההיסטוריה בתחילת המאה ה-18, כשליהודים, בעיקר באזור מזרח אירופה, היו מצוקה גדולה. אני לא צריך לקרוא רק את לובנוב, אלא לדעת, הם היו ברמנים, הם היו אמרצים, כל מיני דברים שהיו כאילו מובנים מאליהם, שכל ילד יהודי יודע לקרוא ולכתוב, לא היו קיימים יותר. והיה דיכאון גדול מאוד, ובעל שם טוב אמר, הם לא צריכים עוד ייסורים מין קלוויניסטים או כאלה שאומרים, אתה תשרף בגיהנום, תעשה תשובה, הם צריכים שמחה. והוא הושיב, בשורה התחתונה, הושיב את כל האמרצים, אומר להם, את כל אלה שלא ידעו לקרוא, לא ידעו לכתוב, אמר להם, בכותל המזרח, נתן להם כבוד, בזה שהוא אמר, אפשר לממש את האידיאל היהודי גם על ידי תפילה בדבקות. פשוט, זה דבר שכל אחד יכול לעשות. ואם קשה לכם, תבואו אליי, ואני עושה את זה בצורה קולקטיבית, ביחד, נשיר, נרקוד, כדי שתגיעו לאקסטזה דבקותית וממשו את האידיאל של מימוש היעד היהודי. טוב, עקבתי אחרי זה והגעתי למסקנה, זה היה יפה מאוד בתחילת המאה ה-18, שהיהודים הם במצוקה, בינתיים העולם השתנה. העולם הפך להיות הייטקיסטי לגמרי, העולם הוא לא מסתפק רק בתפילה, בדבקות. ובספר האחרון, שזה מבנה של רעיונות אישיים שעשה איתי תלמידי המובהק לפי הזמנה של מול הוצאה לאור ידיעות, שבו אמרתי, יש לי חלום מודרך שאני רוצה לשדר, בו ביאליק כבר לא מופיע כאידיאל, המתמיד, אם תרצה ללכת לבית היוצר, נשמת האומה, לך לבית מדרש הישן, לא. זה שם לא תמצא כבר שום דבר. לך לחדר המחשבים, שם יושבים ההייטקיסטים עד שעה מאוחרת, למצוא נוסחה חדשה למזור ולתקשורת, שכל העולם זקוק לו, שם יושב המתמיד החדש. ואמרתי לו, כאילו בחלום, אמרתי לו, תשמע, בינתיים הבעיות שהשתנו, זה כבר לא אנשים שהם, לא מדובר על אנשים שהם אומללים בגלל החוסר הזה של מימוש בתפילה בדבקות. ומכאן הלכתי הלאה ואמרתי, בוא ניקח דוגמה. אם בסיפורי החסידים שכל אחד אוהב לצטט, ואני תמיד אומר, סיפורים חז"ליים, זה חכמינו זיכרונם לברכה, אני ניסיתי להקים את אגודת החנ"לים, חכמינו נוכחותם לברכה. למה? אנחנו לא יודעים לחשוב? אנחנו לא יודעים לספר? אנחנו צריכים להתרפק על העבר הרחוק? אז אני אומר, אפשר למצוא דרך ולספק את הצרכים של היום. אז אם בזמנו הסיפור הקלאסי ביותר היה שגם של הברדיצ'ובר ששיבח את בעל העגלה, שגם בזמן שהוא מתקן את העגלה הוא מתפלל, אני הופך את זה ואני אומר, גם כשהוא מתפלל עדיין הוא ממשיך לתקן את העגלה, זה יותר חשוב. זו דרך, אני אומר, לא קל לקבל את זה, ואני אומר, אם לוקחים את הדוגמה הקלאסית שמופיעה בסיפורי החסידים על חנוך מתקן הנעליים, שדאג
שתפילתו לא תתקבל, הוא לא מספיק להתפלל שחרית, אז התשובה של הסיפור החסידי היא שבכל תפירה ותפירה הוא בעצם זוכה לדרגות כל כך גבוהות שנחשב לו לתפילה גבוהה, והוא יצא ידי חובה של הגאולה האישית. ואני אומר, יפה מאוד, זו תפילה אגואיסטית. הוא הצליח לממש את האידיאל היהודי בצורה אגואיסטית על ידי תפירת הנעליים. אבל מה עם כל היחפנים ואלפי הנחלים שאין להם נעליים בכלל? מי עוזר להם? מי נוסע עם עגלה מכפר לכפר? כך שאלתי את הבשת בחלום המודרך. מי נוסע להם ומביא להם נעליים ואומר, הנה, נעליים בחינם זה אתם צריכים? זה ההייטק. עולם ההייטק עושה את זה, ואתה לא שם. אז כמובן, מי שרוצה לעקוב אחרי מה שעשיתי עם זה, עשיתי עם זה משהו מטאפורי כמובן, ההבדל בין הסנדלר שדואג רק לתפילתו שלו, וההייטקיסט, החסיד החדש שלי, שמייצר נעליים להמוני היחפנים. כדי להבין את זה קצת, צריכים ללכת גם להוגי דעות, שאני לא יודע אם אתם משתמשים בהם או לא, כמו אברהם ישוע השל, שאיתו אני מתווכח, ויצא שוב פעם גרסה חדשה של השיחות עם השל, בו הוא מדגיש את המומנטום שהאלוהים מחפש את האדם. ואני אומר, יוצא מהכלל, אז האדם יכול להיות פסיבי, הוא לא צריך לעשות שום דבר, תחפש אותי. כמו במחבואים, אין מימיני, אין משמאלי, אין מלפניי, אני לא צריך ללכת לחפש, אם מחפשים אותי. ואמרתי, לא, האדם צריך לחפש את האלוהים. כל אחד צריך לחפש את האלוהים שלו, וכתבתי על זה ספר ממקדש למדרש, ספר על המדבריות, איך כל אדם צריך להיכנס למדבר האוטופי שלו, ובדרך ניסוי וטעייה של מדענים לחפש מזור חדש למחלה או לתקשורת. וזה מלא באכזבות של פאטה מורגנה. כל רגע הוא חושב שהוא כבר מצא את הדרך ומימש את עצמו, ולא יוצא שזה בעצם רק נווה מדבר, והוא צריך להמשיך לחפש ובסופו של דבר ליצור את האלוהים שלו. זו דרכי בעניין הזה. יש לי הערה שאני צריך להשחיל אותה מיד כאן. יש לי קצת בעיה עם המושג רוחניות. בואו נאמר לכם, יש באופן ישיר. כי אצלי רוחניות מתקשרת מבחינה היסטורית באווריריות של אלוף גשפטן, שהיו מנת חלקם, לא באשמתם, של היהודים בכל אתר ואתר, שאותם בורוכוב רצה להפוך לאנשי מעשה, אנשי עבודה, בפירמידה ההפוכה שלו, להפוך את הפירמידה, מי שקצת מכיר את זה. אז רוחניות בשבילי זה קצת גם בריחה, זה שהאירועים ההיסטוריים של העם שלנו עזרו לטפח אותם. לא נתנו ליהודים לעבוד במקצועות, בבירוס, בפרופשנס, אז הם היו צריכים לעסוק בהלוואה בריבית. כל אחד מכיר את הסיפורים של שיילוק ואחרים, שזה לא היה הדבר הרצוי ביותר, אבל זה גם היה תוצאה של הגירוש ושריפת בית המקדש, זה היה ריטואליזם טהור צרוף שמאפשר לברוח מהמגדל בבל הפיזי
לתלמוד בבל הרוחני, זה הכל נכתב בחוץ לארץ. ומצאתי שחלק גדול מזה זה הכל תיאורטי. זה לא מתעסק ב... ואני לא מסתפק בזה, משום שאנחנו יושבים, לא יכולים להתעלם מזה, יושבים על הר געש שמאיים עם לבת דעש להשמיד אותנו בכל רגע. ואנחנו לא יכולים להסתפק באיזה לופטגשפט, שזה המימוש היהודי. אז כל פסיכולוגיה אתה בא לי ככה, שזה פוסט-מודרני, אקזיסטנציאליסטי, ותמיד הייתי שואל תלמידים, מה זה הכאן ועכשיו? זה פתרון לכל דבר, ככה אני מרגיש. ואני אומר לו, מה עם אז ואחר כך? אין, כבר לא קיימים. טוב, אז יש לי בעיה עם זה, אני אומר לכם תכף, ואני טוען, מכיוון שאני השתכנעתי, אולי אתם לא תשתכנו, שכל התנהגות, מערכת התנהגותית, מושפעת מתרבות קנונית, זה יכול להיות הארי פוטר או הארי הקדוש, שניהם זה הארי, בהחלט צריך לשים לב לזה, שזה מעצב את ההתנהגות. והבריחה לרוחניות, שזה הבריריות בשבילי, מפחידה אותי קצת. אז מה זה מביא? זה מביא לידי זה שברוכים מהמצוות המעשיות שמופיעות בתורה, שהופכות להיות חילוניות בנוסחאות רבות. למשל, אם כתוב כי תצא למלחמה על אויביך, אז באים המפרשים ואומרים, אל תיכנס לפניקה, אל תדאג, לא קורה שום דבר, מדובר על מלחמה ביצר הורש שלך. זה הכל, לא, זה לא ללמוד סייבר, לא ללמוד את טכניקת המלחמה כדי לשרוד. זה לא, זה הגויים עושים, זה חוכמה בגויים. אז לקחתי, עכשיו פרסמתי בשבת מאמר שוב פעם, שבו אני אומר, בואו נסתכל במראה ונראה מה קרה לנו. למשל, פרשניות חוקיות, דתיות, שהיה אפשר לתת למשל לתופעה כמו המן, שירד 40 שנה במדבר. יצא מהכלל נס גדול, כולם משבחים את הדבר הזה, איזה נס הקרה לבני ישראל. כן, אבל אם בא אוכל מוכן כל בוקר, אז זה לא מפתח עצלות? עצלות גן עדנית של אליזה בארץ הפלאות? מי שכתב על זה זה הרצל, בסלום בלידיה. הוא אומר, היה מישהו שרצה להמציא איזה אוכל מוכן? הוא אומר, זה מביא אלימות ופסיביות. מצאתי גם שגם הרבי מלובביץ' כתב על זה, אבל אף אחד לא שם על זה מהר. שמים את זה עתידה יותר. או שאני שואל, הנה, תיבת נוח. תיבת נוח היה אפשר לחלץ משם מצוות עשה שעוזרות לעולם, לאדם עצמו ולעולם. מה אומר הבעל שם טוב? בוא אתה אל התיבה, וכל תיבה, כל מילה, יש הרבה עולמות. תיבה זה מילה, עזוב אותי עם סיפור המבול, מבול של מילים אנחנו מדברים, לא על... לא על מבול אחר, ותיכנס אתה למילה בצורה פסיכותרפויטית, איך שאתה רוצה, אתה ביתך וכל הזה. ומה עם הצו שקיבל נוח לבנות תיבה? האם לא אפשר היה לחלץ משם מצוות עשה של שרברבות, של אדריכלות, של... בניית אוניות, אם אומרים שהלובביץ'ר היה מהנדס אוניות, אי אפשר היה להוציא צו ממש מצוות עשה שצריך לבנות תיבות נוח שיכולות כמו בסיפורים של ג'ול ורן לשקוע 80,000 מיל מתחת למים בצורה אמיתית, והם יהיו אנטי-צונמיות. העולם זקוק לזה.
קורניש, זה לא, לא, זה לא, זה לא, לא ענייננו, זה עניין של של הגויים. כמה כבר דיברתי, אוי ואי. אז גיליתי, ואני מנסה לתמצת את זה, ולהביא אתכם ישר לאימות עצמו. ניסיתי למצוא את זה, מה קורה באמת בשטח, מה חסר, והגעתי למסקנה היסטורית שגם הבת שלי עוד לא מכירה. למה שהיא אומרת, קרא כל מילה שאני כבר כתבתי. יש פה מימד היסטורי, אי אפשר להתעלם מזה. המשיחיות היא בעצם תרפיה מסוימת, תפיסה של משיחיות. אז היא הייתה קולקטיביסטית. כל זמן ששבתאי צבי היה קיים, כל עמך בית ישראל האמינו שאפשר לעלות לארץ לציון חכלה, ואחרי האכזבה השבתאית היה משבר כזה גדול שחסידות אמרה, עזוב, די, נפסיק לשאוף לגאולה קולקטיביסטית, והחסידות הידועה לנו היא התמקדה במשיחיות אינדיבידואליסטית, כל אחד דואג לעצמי. רוח אפינו משיח השם, כתוב באיכה. ובזה נלך, השאר זה הגויים, זה לא אנחנו, אנחנו נתקבל בין הגויים. ולצערי, אני מרגיש שהרוח אפינו, שכל אחד תופס, עצם הדבר שאנחנו נושמים, שזה המשיחיות, זה הופך להיות הבסיס לשיח התרפויטי. זה אגואיסטי, זה מאוד מאוד, זה כל אחד עוסק בתפילה האינדיבידואלית שלו. ובשעה שנאמר, הנצרות שיצאה מהיהדות, הפכה להיות נצרות חרוצה, לפי איך שקלווין ולותר הגדירו את זה, שוב, לא אכנס לפרטים כאן. ועד כן, אם אני עושה אימות בין השיטה הדיאגנוסטית, אז ידידי הטוב כאן, ידידי הטובים, שניים כתבו ספר, לא כך כתוב בתנ"ך. זה השין, יפה מאוד, אז כתוב אחרת. אז מה זה אומר? מה עושים עם זה? זאת השאלה שאני שואל. מה עושים עם זה? איך הופכים את זה לבסיס, לעזור לאנשים? ושם אנחנו נמצאים. ועל כן אני מטיף לדיאלוג בין הזרמים השונים, בין החוכמה בגויים, שזה אנחנו לא המצאנו, לא המצאנו את האווירונים, לא את החשמל, לא את הרדיו, זה הכל חוכמה בגויים. אנחנו, בגלל זה האידיאל שלנו זה תלמיד חכם, לא ממציא חכם בשלב זה. אנחנו תלמידים טובים, משכללים, משפצים, אבל לצערי צריך להיות כנה ולומר, החוכמה בגויים היא מתחילה עם כלב בן קלווין הנוצרי, שהוא אמר, הוסיף למימד של המוטיבציה להיות מקצוען ולהשתכלל ולהיות קפיטליסט חזק, היא הגיעה להישגים עצומים, לפי טענות רבים, כולנו מושפעים מהאתיקה הפרוטסטנטית של העבודה, שהיא כוללת את החריצות. זה לצערי לא קיים באמרות החזליות, שאני רוצה להפוך אותן לחנליות, שהן יהיו גם מושפעים מחכמים של ימינו, ולהפוך את קלווין הנוצרי, ואני אומרת, על ידי תהליך שאני מכנה אותו, דיאלוג בין הפכים, לא נסיעת הפכים סטטית.
אתה ככה, אני ככה, ואנחנו לא משנים שום דבר. על ידי זה שאני אומר, קלווין, יש שם יסוד טוב, יש שם ניצוצות, יש שם ניצוצות שאפשר להשתמש בהם, נהפוך אותו לכלב בן יפונה. כלב, כלבניזם. למה כלבניזם? משום שהוא אמר, בהשוואה לאחרים, הוא אמר, הם חזרה מישוע בן נון, ואמר, טובה הארץ מאוד מאוד, טובה הארציות, אל תקרא הארץ, אלא הארציות טובה מאוד, וצריך לעסוק בזה. ועל כן, הדיאלוג הזה שאנחנו מגיירים את קלווין והופכים אותו לקלוויניזם, זה הנושא שאני חושב שאפשר לטפח. ובזה, מזה אפשר לחלץ אחר כך, וחלץ זה גם כולל את המושג חלוץ, כן, להיות ראשונים שמטפחים, להפוך את זה לפסיכותרפיה, לא רק אישית, מלבן אישית. ופה אני מגיע ליסוד של הטעות המבורכת של ליאת, שלא עבדה ליאת לאט, אלא בצורה פזיזה כתבה, הפסיכולוגיה הפרוגנוסטית והפסיכולוגיה של עצמי. עצמי זה ההפך מהצמצום שאני פיתחתי במשך 40-50 שנה. כי עצמי זה בדיוק, אני רק דואג לעצמי. זה הצד האגואיסטי שלי. והיא לא בכוונה נגעה בזה ופלטה את זה. אנחנו עוסקים בצמצום שכל אחד מפנה מקום בצורה דיאלוגית בין האני ובין האתה, בלי זה אין שום דינמיקה בין האני לאתה, ואתה שכולם אוהבים לצטט מבובר, הוא לא כתב את זה, אגב זה היה פרנץ רוזנצוויג, זה שהיה לפניו, ולהפוך את זה לבסיס של הטיפול, ככה עשינו. וזה אנחנו עושים במכון שלנו. במכון שלנו זה כבר 16 שנה שביתי היקרה, דוקטור מיכל פחלר, הפסיכולוגית, ויחד עם בני המאומץ, ברוך כהנה, שניהם יש להם קליניקה, הופכים את זה לבסיס תורתם. ועל כן אני אומר, אתם לא יכולים להתקדם או להתמסד בלי תורה שבכתב, ובלי להיות איכשהו מחוברים למכון, למכון רוטנברג, שזה על שם בני, אבל זה גם לזכרי, אני כבר רואה את הכל בפרספקטיבה היסטורית. ותתחברו אלינו, ויצא מזה רק ברכה. לא דבר באוויר, לא לופטגשפט, לא אבריריות, ואני מזמין אתכם לחשוב על זה טוב, כי אתם מסתובבים סביב המטרה החשובה, מה יש ביהדות. תמיד שואלים אותי, יש פסיכולוגיה יהודית? יש פסיכולוגיה סינית? כן, יש. כל אחד מושפע מהספרות הקנונית שלו, ואנחנו, יש לנו מה להציע, וזה מה שאנחנו עושים. תלמדו בצורה דיאלוגית. תלמדו את זהו? לא שומעים. זהו, ידעתי ש... זה טוב, כל צדדי. אז אני אומר עוד פעם, אני התחלתי לטפח את התרפיה עם תף הדיאלוגית על ידי זה, שכל מיני אנשים שטיפלנו בהם היו נורא מתעסקים בעצמם רק. ואני אמרתי להם, אתה גר בחדר אישה אחת למשל, רבנית, גרה בחדר עם מישהו, עם עוד אישה, מה, את מכירה אותה? את יודעת מי? אז היא אמרה, לא. אז אמרתי לו, מה, את לא חיה לפי העיקרון של אזבז? הרעבים זה בזה? מה זה
ההתחמקות הזאת. תלכי, תלמדי אותה כמו שבעלך ללמד אותה, כמו דף גמרא, או כמו משוואה עם נעלם אחד. תלמדי מה לא בעשה, היא באה חזרה, והיא למדה אותה, והיא הבינה מה חסר לה, והיא מתפלל בעד חברו, והוא זקוק לאותו דבר, הוא נענה תחילה. זה העיקרון שמצינו והצלחנו לחלץ מה... תפיסה הדיאלוגית. יש עוד משהו שאת חושבת שאני צריך להוסיף? אולי כמה מילים איך הגעת לצמצום. זה הדבר הגדול שהבאת את הבשורה הגדולה. כמה מילים, מה החידוש בצמצום, גם מול הדטרמיניזם וגם מול האינדיבידואל? לא, הם עובדים מחר. פה אנשים עובדים, מה, אני אתחיל לדבר על זה? משפט, משפט, אשתם, איך הגעת לזה לפני 50 שנה, איזה בשורה הבאת? טוב, תראי, ברגע שאני עכשיו התוודעתי במאמר שפרסמתי השבת, במקור ראשון, במדור שבת, שבאמת חטאתי והחטאתי את האחרים, וזה שעשיתי בצורה פשטנית חלוקה בין הדטרמיניזם הנוצרי שגיליתי באמריקה, הגעתי לאמריקה ללמוד רווחה וטיפול אישי, ומצאתי ש... רוב מה שנקרא פסיכוטים והפסיכופטים מאושפזים לכל החיים. אף אחד לא חושב שיש להם תקנה. התחלתי לשאול את העמיתים שאיתם למדתי ועבדתי עוד לפני שהם רצו לזרוק אותי מהאוניברסיטה. שאלתי אותם, אולי אלה הארורים של קלווין ש... פיתח את הפרדסטינציה, את זה שגורלו של האדם נקבע מראש על ידי האל בצורה שרירותית, אם אתה תהיה מבורך, עשיר, ולהיות עשיר זה דבר יפה, דבר טוב, קפיטליסט, אתה יכול להוכיח כל רגע שנבחרת על ידי האל, ואולי הם המקוללים שלא הצליחו להיות, להוכיח שהם מוצלחים ועשירים, ולתימוני הרב, כל הגדולים, כולל אריך פרום, שהייתי איתו בקשר, אני מספיק זקן שעוד הספקתי, השמיצו אותנו ביחד, Psychology Today, זה אחד האורח האחרון. אמרתי, ככה הפרצוף של הפסיכולוגיה באמת, שהיא רק עוזרת לחרוצים, למוצלחים, לקפיטליסטים, לחזקים להתפתח יותר ולהיות עשירים יותר על ידי זה שהם מנפנפים כל הזמן סימני הצלחה, יש לי חשבון בבנק, יש לי פה, יש לי אמצעים, אבל את כל המסכנים, את כל אלה שהם למטה, כל הרצון החופשי שגיליתי שהיה סמוי שמה פעל בצורה סמויה בעולם הקלוויניסטי, כל זה לא פעל לכיוון למטה, לכיוון התחתון של הפסיכותרפיה, ואת זה השאירו לנו, ליהודים ולפסיכולוגים, אנחנו צריכים לטפח את זה, זו אחריותנו, כי שם נמצאים אלה שכביכול מקוללים, ואף אחד לא מאמין שהם יכולים לתקן אותם. מה שלומך? בסדר, טוב. אז פה אני משאיר אתכם ומודה לליאת ליאת. ליאת ליאת היא תבין.